רקדת יפה. בנות, תגידו שלום. אהלן, אשלון. ערב ספונטני, אחלה ערב. אצל אילנה המתוקה, ווין אילנה? אילנה היפה שלנו. הללו, הללו. אין יותר טובה. הללו. תאמיני לי, יש בעיה פה באינטרנט. תאמיני לי, הכי טוב זה הספונטניות. אילנה, שתהיי בריאה, באמת. אין, את מדהימה, אין. רגע. צלמי את החתן, בוא. כן, איבדה לך. זה החתן שלי. עוד מעט חתונות, מנה חתונות לך. כל עדיין. נשמה יפה שלי. כמה התגעגעתי, המלחמה הזאת הרסה לנו את הבריאות. את יודעת מה, אני לא רציתי ללכת בדמות זאתי, בואי, לקחו לי בכוח, לא היה לי חיים שתפיל. אין דבר, רק שנהנתם. לילי, מה קורה? בסדר, מה עניינים? עליזה, כמה פה לא ראינו אותך? איפה היית? וואלה, נעלמתי. אוכלים פיצה. המלחמה הרסה לנו את הבריאות. את יודעת שהיא לא ראינו אותך. כן. היית חסרה. תודה בובה. אילנה אל-חלווה. שלי ייתן לך בריאות, אמן, אמן. רק בשמחות. אמן, בחתונה של הבת שלך, של הבן. רק בשמחות, אמן. שנה בן זכר. אמן. בנות, התגעגעתי אליכם, מה יש לכם להגיד? מאוד התגעגענו אליה, את מקסימה. תאמיני לי, אין יותר יפה מהספונטניות הזאת. באמת אין. וואלה. תעשו לחיים, בנות. איזה כיף, איזה כיף. איזה כיף. אין על אילנה, אין. תמר, תגידי משהו, בובה. כמה התגעגעת אליי? המון. יפה שלי. אנחנו על הרקע של מילו חממה. אחלה קעדה, תאמינו לי. אין יותר יפה מהספונטניות. דלונה. תהיו בריאים, אמן. אינשאללה כל הזמן מאוחדים ונהנים ביחד, אמן. את החתול שלנו. מיצי, בואי. הללו. לילי, זה השיר שלך. יאללה, קומי. שולה, קומי. קומו, נו. דרסי, קומי. שרה. נו. حني وعلى الغنى جلوس يلا فيسبوك. يلا قومي. נו, איפה הרקדניות שלנו, בנות? הלו, בדרסי אל-חלווה.
ريحان حني على احنا שלבת שלי עד הבוקר. בעזרת השם. משה, הלו ביק, שלונק, מלך. חברים, במקרה הגעתי לפה ספונטני בזכות שושנה אהרון. אני פה, התקשרתי אליה ואמרה לי בואי, אחלה ערב. מה זה נהניתי? אין עלייך שושנה אהרון, נשמה יפה. אין יותר יפה מהספונטניות. הלו, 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 שולה, הלו ביקי, לולו, איזה יפה. דרסי חני וואלה לו יאללה, עמודה, יאללה. למה אחד נראה תהיה גדולה? אני לא מפוסקת באוכל. حبيت يا منيتي جنيت يا منيتي جنيت. איזה בשר הולך פה. אין עליכם. הללו! يا نبعت الريحان حني على الولهام على الولهام جفني نحل والروح دابت وعظمي بان وعظمي بان בוא, שושנה, קומי. وعظمי. איזה כבדות, בטח, אכלת. עליזה, אבל את מוסרטת, את כל הזמן... פתחתי, יאללה. לא יודעת מה שמו. כל הכבוד לכם. שימי את יעקב, כמה יש